ביום שני יכריע האיחוד האירופי אם להטיל אמברגו על יבוא נפט מאיראן. ההכרעה נדחתה למועד זה בעקבות התנגדות של כמה מדינות, בהן יוון. הסנקציות, אם יאושרו, ייכנסו לתוקף ב-1 ביולי. יש עוד זמן. אבל האמברגו, שכן או לא יהיה, יש קשר להגירה מאירופה לאפריקה. איך? לשם כך אנחנו מבקשים לצרף אלינו את דוקטור עמנואל נבון, מרצה ליחסים בינלאומיים מאוניברסיטת תל אביב. שלום לך, תודה שהצטרפת אלינו. אז מה הקשר בין הנפט מאיראן לדיווחים שיש עכשיו כל הזמן על גלי הגירה מאירופה? הקשר הוא שאם באמת האיחוד האירופי יחליט ביום שני על האמברגו הזה, זה יפגע עוד יותר במצב הכלכלי של אירופה, וזו הסיבה דרך אגב שהאירופים דחו עד היום את ההחלטה הזאת. התוכנית הגרעינית האיראנית לא התחילה אתמול, אבל הם דחו את ההחלטה הזאת מכיוון שזה יפגע בכלכלה שלהם. עכשיו המצב הכלכלי האירופי, במיוחד בדרום אירופה, מדינות כמו יוון, הוא קשה, ומכאן תופעת ההגירה לא לאירופה, אלא מחוץ לאירופה, ליבשתות אחרות. אז לפני שנגיע באמת להגירה, בעצם אנחנו, לפי מה שאתה אומר, שוב במצב שרוב הסיכויים ידחו את ההכרעה על הסנקציות. הרבה תלוי בנחישות של צרפת במקרה הזה. יש נחישות של הנשיא סרקוזי באמת לקבל את ההכרעה הזאת, מכיוון שהוא חושש מאוד מפעילות צבאית ישראלית. מנגד יש את ההתנגדות של יוון בעיקר, מכיוון שיוון נמצאת, כפי שאנחנו יודעים, במצב כלכלי קשה, אבל רוב הסיכויים כנראה שההחלטה הזאת כן תתקבל, אם כי היישום שלה לא יהיה לפני חודש יולי, שזה עוד כמה חודשים. כן, עוד כמה חודשים לתוכנית הגרעין האיראנית. אבל אם נחזור באמת לנושא של ההגירה, יוון כדוגמה, המצב הכלכלי באירופה הוא פשוט גרוע, כמו שציינת, במיוחד בדרום היבשת. ההגירה בהתאם. נכון, יש היום תופעה מעניינת, כאשר אנחנו התחגלנו בשנים הקודמות להגירה ממה שנקרא הדרום אל הצפון, בעיקר מדינות אפריקה אל צרפת, אל בריטניה ומטורקיה לגרמניה גם, היום יש דווקא תופעה הפוכה. אנחנו רואים במיוחד ממדינה כמו פורטוגל, בגלל שיש מדינות דוברות פורטוגזית כמו ברזיל ואפילו אנגולה, שהן כלכלות מאוד צומחות, בגלל ההבטלה מאוד גבוהה בפורטוגל ובגלל הקשר בשפה, הרבה פורטוגזים מאגרים לברזיל ואפילו לאנגולה, שהיא היום כלכלה צומחת בגלל תעשיית הנפט. אז יש באמת כאן תופעה שהיא הפוכה למה שהכרנו בשנים האחרונות. ברזיל אגב גם כלכלה צומחת, כמו שאתה מציין, גם המשחקים האולימפיים, וזה גם מעודד ודאי את הכלכלה שם, אבל שאר מדינות שמאגרים אליהן, במיוחד באמריקה הלטינית, הן לא מדינות שהן בגדר כלכלה צומחת, וגם לשם מאגרים. נכון, אבל התופעה היום היא בעיקר לכיוון של ברזיל. דרך אגב, יש גם תופעה של צרפתים שמאגרים לקבק, בחלק הדובר הצרפתית של קנדה. שאר המדינות באמריקה, באמריקה הלטינית, הן פחות מושכות מאשר ברזיל, מכיוון שברזיל היא באמת הכלכלה הצומחת ביותר בדרום אמריקה, למרות שיש גם מצב כלכלי קשה בספרד, כפי שאנחנו יודעים, אבל התופעה של הגירה מספרד למדינות דוברות ספרדית בדרום אמריקה היא פחות חזקה ודומיננטית מאשר הגירה מפורטוגל לברזיל. כלומר, גם עם ההגירה המודרנית, שהעולם הוא כבר לא כפר גלובלי, הוא שכונה גלובלית ממש, עדיין צריך את הקשר של השפה או התרבות כדי שאנשים יתפתו להגר. בהחלט, אנחנו בהחלט ממשיכים לראות היום את הקשר בין ההגירה לבין השפה. אנשים מאגרים בדרך כלל לפי היכולת שלהם לעבוד ולחיות בשפה שלהם, ומכאן התופעה של מאגרים ממדינות אירופה לקולוניות שלהן לשעבר. וכשיש את הגל הגירה הזה בכיוון שתיארת, האם במקביל גם פוחתת ההגירה ממדינות עולם שלישי? לא מכיוון שיש פחות רצון שלהם להגר לאירופה, אלא מכיוון שאירופה היום סוגרת את הגבולות שלה מפני הגירה, מכיוון שהיא לא כבר מסוגלת להקל את ההגירה הזאת. מה שכן זה שהגבולות חסומים היום גם בצפון וגם בדרום
להגירה של פועלים שהם לא בעלי מקצועות ובעלי השכלה. לעומת זאת, מי שיש לו השכלה, מי יש לו מקצוע, הוא תמיד מבוקש בכל העולם, ולכן למעשה הגירה היום היא מוגבלת רק כלפי אלו שהם לא בעלי מקצוע והשכלה. בהחלט מעניין. תודה רבה לך על הדברים האלה, דוקטור עמנואל נבון.